seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. אני חייבת לשתף אתכם שבאיזשהו מקום זה אוכל אותי מבפנים, שהמלחמה עדיין ממשיכה, ושחררו את הגדוד שלי מהמילואים. ממש בא לי להמשיך מילואים. נראה לי כבר חפרתי על זה המון בבלוג הקודם, אבל אתם עוברים איתי ביחד תקופה חדשה, שנה חדשה, כבר 2024. אגב, אני לא יודעת עד כמה אפשר להגיד שנה טובה כשיש מלחמה. אני מקווה שזאת הולכת להיות שנה טובה שבה ננצח במלחמה, ושכל החיילים והחטופים יחזרו לשלום. אמן, אמן. וואו. אני לאט לאט מתרגלת למציאות החדשה, כאילו, למציאות שהייתה לי לפני המלחמה, לאזרחות שלי. עד עכשיו באפטרים כן ראיתי שכולם חיים כרגיל. זה כן היה לי מוזר. כי בצבא פחות חיים כרגיל. אנחנו במלחמה, אנחנו עושים דברים. פתאום שאני חוזרת לאזרחות לגמרי, בלי לחזור לצבא, אז אני כזה, וואו! אני עוד יותר רואה עד כמה שכולם חזרו למציאות שלהם. בהתחלה לא הבנתי את זה, זה היה לי ממש מוזר. ועכשיו לאט לאט אני מבינה שוואלה, אנחנו צריכים לחזור לחיים שלנו. להמשיך הלאה, כן, ברור. צריך לזכור את כולם ולדבר על זה, כי זה כן חשוב. אבל גם חשוב שנחיה את החיים שלנו ולא נפסיק אותם. כי בסופו של דבר זה מה שהקקות האלה רוצים. שאנחנו נפסיק, שאנחנו לא נחיה, שאנחנו נהיה עצובים כל הזמן. ואנחנו לא ניתן להם את התענוג הזה. אנחנו נחיה את החיים שלנו ואנחנו נראה להם שאנחנו חיים כאן במדינת ישראל על הפעם ועל חמתם. ועד כמה שאני אוכלת את עצמי, אני גם כאילו נזכרת שזה חשוב שאני אמשיך לחיות. לא יודעת, תגידו לי מה אתם מרגישים לגבי זה. אני מרגישה שבכל השלושה חודשים האחרונים במלחמה פשוט בכיתי כל כך הרבה על כל הסיפורים וכל האנשים ששמעתי שנרצחו, שנפלו. אני חייבת אסקפיזם, אני חייבת קצת להשתחרר. וואי, אני לא יודעת אם אמרתי לכם את זה, אבל אני ממש שמחה לחזור אליכם. כאילו, אני מרגישה שאתם השפיות שלי. התגובות שלכם בוולוג הקודם, וואו, חיממו לי את הלב בטירוף. כל כך התגעגעתי אליכם. מצד אחד זה מאוד מוזר לי לצלם וולוג שלא קשור למלחמה. או שבעצם כן, כי אני עדיין מדברת על זה. אבל מצד שני, אני כן רוצה לתת לכם את האסקיפיזם הזה, שגם הרבה מכם ביקשתם ממני, וגם אני בעצמי צריכה. איך אני אוהבת שהקורנפלקס קווץ'? כאילו, אני פחות אוהבת שהוא כזה קרנצ'י. איך אתם יותר אוהבים את הקורנפלקס? וואי, כמה זמן לא שאלתי אתכם שאלות דביליות, חסרות משמעות. החיים שלי בבלגן מאז שהשתחררתי מהמילואים, הסביבה הפיזית שלי בבית מאוד משפיעה על המחשבות שלי, וכאילו עושה לי סלט בראש. אז היום אני הולכת להתאפס על החיים שלי ולסדר אותם כמו שצריך. אני אכתוב עכשיו to do list, מה אני צריכה לעשות היום. אני רוצה להספיק הכל, לא בא לי לדחות דברים למחר. לסדר את הבית, לשאוב אבק, לשטוף את הרצפה, לעשות כלים, לעשות כביסה, לעשות מלא טלפונים, כל מיני פגישות שאני צריכה לעשות, לעשות קצת כושר, קניות בסופר, דחוף, למה אין אוכל במקרר כמעט. טן טן! וואו, כמה זמן שלא כתבתי ביומן הזה. אתם זוכרים שהפעם הקודמת שכתבתי בו הייתה לפני המלחמה? איזה הזיה לראות מה תכננתי בשבוע שהתחילה המלחמה, לפני שידעתי שתהיה מלחמה. כאילו שתבינו, כתבתי את זה לפני. אז יש לי כאן שלושה חודשים ריקים לדלג עליהם, ליטרלי לא כתבתי ביומן. אני רוצה להעביר את הלוז שלי מהלוח שנה שבפלאפון
יומן, כי אני אוהבת שזה גם כתוב על דף. וואלה, יחסית לוז רגוע. בהמשך אני כבר אמלא אותו יותר. לא רציתי להעמיס על עצמי ישר. אתם יודעים, אני רוצה גם כזה לקחת את הדברים קצת יותר באיזי, שאני לאט לאט אחזור לשגרה, אחזור לעצמי בעצם. אני אוהבת להוסיף קצת מדבקות, לעשות את זה קצת יותר שמח. או, זה מעולה. איזה חמוד זה. הלוז של החודש מוכן. אז יאללה, בוא נתחיל במשימות שלנו. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. וואי, הזווית הזאת יכולה להתאים לטאמבנייל. הקו מאחורי הקלעים. זה טוב? זה רע? לא נורא. ממש עושים סדר עם מיכל ומרי קונדו. תראו מה המפקד גדוד שלנו עשה לנו. הוא הביא לכולם תעודת הערכה על השירות, וזה כזה מקסים. אמא שלי רוצה את זה, אני אביא לה. היא בטח תמסגר את זה. תגידו לי, אם גם האימהות שלכם, על כל תעודה שאתם מקבלים, הן חייבות איכשהו לשמור את זה ולתלות את זה. נראה לי יש לאמא שלי תעודות מכיתה א'. תכלס, אין על אמא בעולם. זה הזמן שלכם להגיד להורים שלכם, אנחנו אוהבים אתכם. צריך להעריך באמת כל רגע שאנחנו איתם, עם המשפחה שלנו, עם החברים שלנו. כי כמו שאתם רואים, המלחמה הזאת לימדה את כולנו כמה ששום דבר לא מובן מאליו, שאנחנו חייבים להעריך הכל. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. סיימתי. דרך אגב, תראו איזה חמודי. ניקיטה קנה לי את המתנה הזאת לנוביגוד, ארנק. זה מאימנואל, וזה ארנק כזה יפה. ולמה הוא קנה לי ארנק? כי אני עד היום משתמשת בחוגר שלו מהצבא כארנק. אז הגיע הזמן שאני אחליף אותו. אני הולכת לחורש על זה, זה בטח הולך להיות הארנק שלי, להמון זמן טפו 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 בלי עין הרע, שאני לא אאבד אותו, למה פעם אחת איבדתי אותו, למזלי מצאתי, או אפילו פעמיים, או אפילו שלוש פעמים, וואו. קרה לי גם בזמן המלחמה שאיבדתי את הארנק הזה, ולא היה אכפת לי, כאילו פעם כשהייתי מאבדת את הארנק, הייתי ממש נלחצת. הייתי ישר כועסת על עצמי, פתאום המלחמה הזאת ממש הכניסה אותי לפרופורציות, שאני אמרתי לעצמי, ברגע שאיבדתי את הארנק, מיכל, לא נורא, כאילו זה לא מה שבאמת חשוב בחיים, ויש דברים הרבה יותר גרועים מזה. ומפה לשם, אחרי כמה ימים מצאתי אותו. רציתי להראות לכם את המתנות שחברים שלי ושל ניקיטה הביאו לי לנוביגוד. גם אנחנו הבאנו להם דברים. הם הביאו לי את הפיג'מה הזאת מדלטה, זה כזה של גלקסיה, והפיג'מה הזאת היא גם מדלטה והיא מהממת, יש עליה פרחים. זה סט סופר חמודי דודי. מתקשרים אליי, שנייה. אומייגאד. שנייה. אומייגאד. מיירתי יותר מדי. שפכתי את הכוס מים. מזל שזה מים. אני נגיב עכשיו. יואו, איזה מזל שזה לא נשבר. כי זאת הכוס האהובה עליי של יוטיוב. תודה, וואי. האמת שזה ממש בסדר, כי בסוף הצלחתי למצוא. כן, אני שוקלת. מה דעתך? מה אתה אומר? וואי, הרצפה כל כך נקייה, ממש אפשר ללקק אותה, סתם.
ממש לא. הראיתי לכם כבר מה קניתי לניקיטה לנוביגוד. תראו את החמודי הזה! קקשי! והוא מה זה התלהב! תראו איזה יפה הוא סידר את זה! את אבא של נרוטו אין לי מושג מי הביא לו. את דדפול אני הבאתי לו, לא זוכרת מתי. תגידו לי, גם לכם יש אוסף פופים? ואם כן, אז תגידו לי איזה פופ יש לכם. הספקנו לא מעט דברים, כל הכבוד. ועכשיו אני רוצה לעשות... טלפונים. אוקיי, זה קבעתי, זה קבעתי... זה לא קבעתי. מחכה בתור. תודה שהתקשרתם. נציגינו עסוקים במענה לפניות קודמות. איזה כיף. עכשיו לחכות שנה וחצי. אנחנו מאמינים כי ללקוח מגיע מלוא תשומת הלב. אז תענו לי. סליחה על ההמתנה ותודה על הסבלנות. כן, אה? מקסים. שלום, מדברת מיכל מצוב, קיבלתי מכתב שאני צריכה לעשות נהיגה מונעת. אוקיי. יא, ועוד משהו ששכחתי לעשות, זה להוריד את העטיפה החמודה הזאת של הפרחים. שאגב, גם את זה ניקיטה הביא לי לנוביגוד. כן, הוא ממש השקיע הפעם. לא היה צריך להביא לי שתי מתנות, אבל אני מאוד מעריכה את זה, שלא תחשבו. איך אני אוהבת פרחים, זה כל כך מוסיף לאווירה של הבית. יו, וגם הצבעים שהוא בחר, מה זה יפים? כתום, לבן, סגול. אני צריכה גם מתישהו להביא לו פרחים. אז למי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם, בטח ראה שאכלתי לא מעט טונה במילואים. המילואים האלה גרמו לי לחזור לאהוב טונה. אני כבר כמה ימים מאז שאני משוחררת, אוכלת טונה כל יום. מיכל, זאת את? מה קורה כאן? אני אוהבת גם לעבב את זה עם קצת רוטב טריאקי. אני שונאת את הטעם לוואי שזה משאיר. כאילו טעים, כן, אבל... הטעם שזה משאיר בפה אחרי זה? ימי. וואי, כמה זמן שלא אמרתי. גן עדן בפה. הגיעה אליי חבילה, אגב. התקשרו אליי מיוטיוב ישראל, אמרו לי, יש לנו משהו להביא לך. יוטיוב קריאטורס מיקס, גאים לסגור איתך שנה פרודוקטיבית של עשייה ביוטיוב. אנחנו שמחים לשתף אותך בסרטון שלך שהניב את מספר הצפיות הגבוה ביותר השנה. ומאחלים לך ש-2024 תהיה מוצלחת ומלאת השראה. אמן, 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 אמן. קודם שננצח במלחמה הזאת, אמן. למי שלא יודע, אני מעלה מלא שורטס ליוטיוב. גם לערוץ ולוגים שלי וגם לערוץ הראשי, מוזמנים ככה להירשם, להפעיל פעמון. תפרגנו בלייק, תן. הסרטון הזה הגיע ל-358,000 צפיות. וקוראים לו אתגר איפור בדקה, מוזמנים ללכת לחפש. אם אתם מוצאים, תגיבו שם, הגעתי מהוולוג החדש. וואי, זה על 7,000 לייקים, מטורף. אני מרגישה כאילו זכיתי בפרס. נשים את זה ככה? מוש מוש! סיימתי את כל מה שאני צריכה לעשות בבית, ועכשיו הגיע הזמן סוף סוף, אחרי מיליון שנה שלא הייתי בחדר כושר, ללכת לחדש את המנוי. אז טרנזישן. טאנן! וואי, כמה זמן שלא לבשתי בגדי כושר. זאת החולצה שהגדוד שלי הוציא, של המלחמה, של חרבות ברזל. זאת לגמרי חולצה שאני הולכת לשמור. יאללה, בוא נצא לדרך. קניות בסופר. היי.
זהו, סיימנו את השופינג שלנו, ייי! כאן נגמר היום המרנין חושים שלנו. איך היה לך בעבודה? כבר נגמר היום, רק חזרתי מהעבודה. איך היה? היה בסדר, יחסית רגוע. אז מקסים. ניקיטה. אז מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום. נפלא. ביוש.